יש מחלוקת עם שמה גרים, עם השם של הבן אדם, הוא משפיע על המעשים שלו, עם השם של הבן אדם משפיע על מי שהוא יהיה. אז אלון, הלל! כמובן שאלון מתעסק בלהלל את הקדוש ברוך הוא בכל דרך אפשרית. בטובים, במצילות, בכינורים, בעוגבים, בכל אלף כלי נגינה. אז יאללה, הללויה! מזמור קוף ממחת בתהילים.